כמו בכל שנה בתקופה הזו, ההתרגשות עולה, וערב אחד בשבוע זה לא מספיק. אתם מבקשים יותר, ולנו יש את זה. החתולים הגדולים. 7 בכורות עולמיות. ברוכים הבאים. חודש החתולים הגדולים, ימי ראשון ב7 בוויילד. צייד. טורף. מסוכן. זה הכל עניין של הישרדות. הצטרפו אלינו לשבוע שידורים שיוקדש כולו לכמה מבעלי החיים הפיריים ביותר עלי אדמות. השבוע הקטלני ביותר, מיום שני 3 באפריל ב7 בוויילד. The herd of deer Kumal was stalking earlier has also made their way to the water's edge.